נדבר על שליטה או פיקוח על המחשבה. אני ציינתי לי כמה דברים שבאמת עליהם אנחנו נעמוד. נלמד על הקשר בין מחשבה, רגש והתנהגות. ההבדל בין התנהגות אוטומטית להתנהגות מחושבת. עד כמה חשוב לפתח מודעות עצמית. הרבה פעמים בשימו לב אנחנו בכלל לא מודעים לפעולות ולהחלטות שאנחנו לוקחים במהלך חיי היום שלנו. לכן אנשי השיווק יודעים את זה ויודעים איך לשווק דברים. מהי הנטייה ההרסנית שלנו? תכף נראה על מה אני מדבר. כיצד עלינו להתמודד עם כישלון ואכזבה? אנחנו תמיד מתמודדים, נרצה או לא נרצה, עם כישלונות ואכזבות. בפרט במערכת החינוך, אתה כל הזמן אתה פועל ואתה טורח וחושב מחשבות איך לעשות ומה, ופתאום שום דבר כאילו לא קורה. אבל מתחת לפני השטח יש קורה איזה משהו, ולא תמיד אנחנו מבחינים בו, אז איך אני מתמודד עם כישלון, אבל לא רק זה, גם אחרי שאני נכשל מדי פעם בתור מדריכים, או בתור מנהלים, כל מנהל יש לו מנהל עליו, אז הוא נכשל, אז הוא צריך להתמודד עם ביקורת של מנהל, אז איך באמת אני צריך לדעת להתמודד, כי בסך הכל אם אני לא יודע להתמודד עם ביקורת, אני אהיה בלחץ. אם אני אהיה בלחץ, אני אלחיץ את הכפופים תחתיי. אם הם יהיו בלחץ, כל הילדים יהיו בלחץ. זה אי אפשר. צריך לדעת לנהל את כל נושא ההתמודדות עם רגשות, התמודדות עם כישלון ואיך עושים את זה. כמובן אנחנו נראה כמה פעמים, נראה כמה שירצה הזמן, איך תמיד יש הרבה על מה לדבר. אני חושבת שזה התסכול הכי גדול של כל מנהל, בגלל שבתור מנהל אתה עושה הרבה דברים, אבל התוצאה בכלל לא תלויה בך. נכון. ואז אני בכל אופן כמפקחת, אני מגיעה לבתי ספר והכל, אני יכולה לתת את ההנחיות והכל, אבל כשבאים הבוסים מעליי ואומרים לי אם זה נכשל, אין לי אפשרות להגיד להם כי המנהל ששמע בקולים, תודה רבה, בשביל זה את נמצאת, זה לא... זה באמת מעניין מה אתה אומר על זה, האם נכון להסביר, האם נכון להתגונן, אז קודם כל אחד הבעיות שאני יכול להגיד לך, בנושא הטיפולי. בנושא הטיפולי, שאדם בא אומר לי לא התקדמת. מה זה לא התקדמת? תסביר לי. לא, אני רוצה גם עכשיו לעלות למעליות, אני רוצה עכשיו... רגע. 3 חודשים לא יצאת מהבית. עכשיו את יוצאת למכולת וחוזרת. עושה סיבובים מסביב הבית ובכל זאת בלי מישהו צמוד. לא התקדמת? מה זה לא התקדמת? לא התקדמת. תשמע, אבל את זה לא עשיתי. אמרתי לה, קודם כל, תמיד אנחנו עושים, חייבים לכתוב מאין אנחנו מתחילים. למשל אדם עכשיו הולך לחדר כושר, הוא רוצה לעשות דיאטה. אז הוא מודד היקפים, הוא מודד משקל והכל. כל שבוע מה? הוא מודד מחדש, ואז הוא עושה השוואה עם השבוע הקודם. אם את לא כותבת על ההצלחות שלך, אז כביכול בנתונים מדידים, אני לא יכול לבחון אם הצלחת או לא הצלחת. אז אותו דבר בתור מנהל, אדם גם צריך שהכפופים תחתיו יחפשו נתונים מדידים. נתונים מדידים שניתן לבחון אותם. במה הצלחתי? יכול להיות שהצלחתי עם ילד אחד, עם הרבה לא, אבל עם ילד אחד כן. אני לא יכול להתעלם. המציאות היא שהמערכת החינוך כל כך בלחץ, אז היא דורשת שלמות. אבל היא הישגית. היא דורשת שלמות. אז היא מלחיצה אפילו את המערכת, ורואים למה ילדים נופלים מתחת לכיסאות, בגלל שמה? אין נתונים מדידים. אם אני עכשיו אקח כלים שאני יכול למדוד אותם, גם בתור מדריך, אני בא עכשיו מול המנהל, והמנהל אומר לי א' ב' ג', תשמע, אתה יכול להגיד לי, נכון פה נכשלתי, מה עם השאר? מה עם השאר? הנה פה הצלחתי ופה הצלחתי. אבל אם מדריך לא ירשום את זה, על מה הוא ידבר? הוא יכול. שחור על גבי לבן, מי יכול לדבר? אבל אם אין שחור על גבי לבן, מי יכול לדבר? לכן הרבה פעמים, גם אם אתה, נגיד, שמעתי עכשיו שברוך השם כמה, זה חשוב מאוד שמפקחת כל כך מחשיבה את המדריכות ואת הצוות, אז זה חשוב מאוד והיא באה ותומכת ורואה כאילו, ורוצה לתרום, בדרך כלל זה לא נהוג ככה, זה לא, כל אחד טוב עליי נפשי, תעזור אותי, זה לא מעניין אותי. אבל פה רואים שאישה באמת שלא יושנת בלילה כדי באמת איך לעשות ואיך לפעול ואיך זה, ורואים מה מציק לה. שהיא פועלת ופתאום איזה. אז זה דבר נתון מאוד חשוב ככה לצורך העניין. עכשיו, לגבי העניין של רגשות. לרגשות ולמצבי רוח יש השפעה רבה על היעילות שלנו, על המצב הבריאותי שלנו, על המצב הסביבתי שלנו. עכשיו,
צריך לדעת, כאשר אני במצב רוח טוב, אז אני יעיל יותר, יצירתי יותר, מוצא פתרונות לבעיות חינוכיות, אם אנחנו כאן בהקשר חינוכי, מוצאים בעיות באמת יצירתיות, עוד מגוון של אפשרויות לפתרון הבעיה. אבל כאשר המצב הרוח שלך יורד, היעילות פוחתת בהתאם, המצב הגופני שלך בהתאם, המצב הרוחני שלך בהתאם, שאתה הולך להתפלל ואתה לחוץ, איזה תפילה שלך. יכול להיות, אם אתה יודע לנתב את זה, זה משהו אחר, אבל אם אתה לא יודע לנתב את זה, אז איך זה עובד? אז צריך לדעת שאני צריך לדעת לשלוט על הרגשות שלי. אם אני שולט על הרגשות ומצבי הרוח שלי, אז ממילא מה? אז אני יעיל יותר. אני מפתח את החיים שלי בצורה טובה יותר, הסביבה נהנית יותר, אני משפיע יותר. יש לזה שאתה בתור מדריך במצב רוח טוב, אתה חי יותר, זה משפיע על הסביבה שלך, אבל אם אתה בא עם כל כך מועקה והילד ההוא שבא לפה כל הזמן חושב על הדאגות, מה עם ההורים שלי, מה עם אבא שלי, מה עם זה שלי, ואתה בא, בעלי אמר לי, הבן שלי, ואתה לא יודע איך להתמודד עם זה, שתי בלונים ככה, בום, מתפוצצים, זה לא עובד. לכן מאוד חשוב, לכן זו הסיבה שאנחנו נראה כמה הסדנה הזאת היא נדרשת מאוד בכל מערכת חינוכית, אבל בצורה אינטנסיבית. אז אמרנו, אנחנו נלמד על קשר בין מחשבה, רגש והתנהגות, כאשר המחשבה היא זאת שיוצרת את הרגשות שלנו, והרגשות מפעילים אותם, בין לטוב בין לרע. אם אני מרגיש טוב, זה משפיע. אז רבים וטובים מאיתנו אינם מודעים לכוח הבנייה וההרס שיש לעולם החשיבה שלנו. לכן זוהי הסיבה שרוב בני האדם עוסקים בפיתוח עולם הדיבור, פיתוח עולם המעשה, איך לדבר, עולם המעשה, טכניקות כאלה ואחרות, אבל מזניחים את הדבר הכי חשוב לחיים שלנו, פיתוח תהליכי חשיבה. אבל למה לא משקיעים במקום הזה? היום יש טרנד כזה, ברוך השם, שזה עובד, אבל למה בדרך כלל רוב האנשים לא מודעים לזה ולא עובדים על זה? וגם אם הם יודעים, הם לא כל כך עובדים על זה. מהי הסיבה? כי הרבה פעמים אנשים אומרים, אפשר לשלוט על המחשבה או לא? מה אתן אומרות? אפשר לשלוט על המחשבה או לא? קשה מאוד. קשה מאוד. אפשר, אבל קשה. זה הרבה עבודה. אז רגע, את עכשיו באמצע עכשיו תפילת 18. מתפללת. והיה לך יום לפני שאת אומרת, היום אני בכוונות האריזה. אין עליי, אני הולך עד הסוף, כאילו אין, לא יעזור. אבל בבוקר, השם שתותי תפתח, פתאום עם הרכזת, פתאום עם מומו, פתאום עם המדריכה, פתאום, אני המצלם הזה, פתאום, אתה בהכל מטייל, אבל לא בדבר. הרעיון הוא שיש צריך להבין מהי אפשרויות השליטה שלי. לשלוט ב100%, זה לא מציאותי ברמה מסוימת, כי צריך להבין, כי יש מחשבות שעולות לך גם תרצה או לא תרצה. יש נפש בעמית, מי שמבין בזה. אבל אני אומרת, זה הרבה מיומנות. כן. פעם בהתחלה שהייתי שומעת הרצאה הנה עכשיו התקשרה אל האמא של תלמידה שסילקו את הבת שלה מהסמינר. אז פעם דבר כזה מוציא אותי מהריכוז. והייתי יכולה מרגע זה לשמוע שום דבר מה שאתה אומר, אין קליטה כמו שאומר. או לצאת לטפל בזה, או לא יודעת מה, סתם, מבולבלת. אבל יש איזו מיומנות כזאת שאתה מתרגל, אין מה לעשות, עוד מעט לטפל בזה, ועכשיו אני פה. זה לא שאתה שולט 100% על המחשבה, אני חושבת כאילו גם וגם, אבל יש איזושהי שליטה, זה מיומנות. ציירו בדמיונכם את התמונה הבאה. אדם יושב ליד מדורה, ומתחיל להשליך לתוכה עשרות אלפי שטרות של דולר. מה הם חושבים עליו? כל אחד יוסיף, מטורף, מה זה, אתה מבזבז משאב כזה יקר. שאני אבוא יכול לשים אותו במגדלות, ולא בעיה של הגדרת משכורת, ולא בזה, הטיפש הזה לוקח את הכסף ושורף את זה. מה אתה? ההתנהגות כזאת קוראים התנהגות נוירוטית. וכולנו נוירוטים במידה כזו או אחרת. בוא ניקח את עולם החשיבה שלנו. אתן יודעות כמה אדם חושב בממוצע ביום? אני ראיתי דוקטור רמה דהן אומרת 10,000 מחשבות ביום. עם החלטות, כל
כל הזמן אני עומד בפני מספר אפשרויות, לענות לתלמידה או להמשיך ללמוד. אז אני עכשיו רגע בוחרת להמשיך ללמוד. אבל כל פעם, אבל ביצעת החלטה. כמה אנשים מודעים להחלטות שהם מבצעים? רגע, לאכול את זה כי יש פה הרבה קלוריות, או לאכול את זה, ודיברנו על זה בשליטה עצמית. אז באמת אדם, אני ראיתי מקום שאומר 60,000 מחשבות. אז כך שאנחנו חושבים הרבה. כמה מאיתנו מבזבזים את המשאב הזה בצורה הרסנית? על מחשבות על בני אדם שאין לנו עליהם בשליטה. במחשבות שמעוררות בנו קנאה, תחרות, שנאה, שמרוקנות את המוטיבציה שלנו. הרבה. אז לכן אדם צריך לשמור על המחשבה שלו, לא לאפשר לכל מחשבה מזדמנת לחלוף בראשו בלי לתת את הדעת על זה. אלא באמת לבקר כל מחשבה, להיות מודע לעולם החשיבה שלך. רק על ידי כך שאני אכניס בכוח מחשבות שמעוררות בי מוטיבציה, מחשבות שמעוררות בי אהבה, מחשבות שמעוררות בי רצון, ואז אנחנו נעבוד. אבל בגדול, אם אני עושה את זה, אז אני משפיע עליי בצורה טובה. שאלה אותי אישה שהיא אומרת לי 20 שנה, אני מגיל 20 עד גיל 30 עם בעיות של חרדה ודיכאון. מסתובבת בכל מיני מטפלים, כל התרופות, צמחיות ולא צמחיות, מה שאתה לא רוצה, מה עשית במספר חודשים שאחרים לא עשו. אמרתי לה, אני לא עשיתי תרופת פעל, אני לא קוסם. אני פשוט, סך הכל, הפחתתי מתוך 10,000 מחשבות ביום, כמות מסוימת. כל שיחה הפחתתי ביום עוד יותר. וככה זה מה שהוציא אותך, כי למעשה המחשבה הזה השורש. כמובן יש שורש קודם למחשבה, אבל לצורך העניין נראה איך חז"ל הסבירו לנו כיצד להתמודד עם הדברים. כותב בעל חובות הלכות בשער ייחוד המעשה, בן אדם עליך לדעת כי השונא הכי גדול שיש לך בעולם הוא יצרך. זה מדהים לשמוע את זה. יש אחת שאומרת המנהלת שלי, יש אחת אומרת השכנה שלי, יש אחת אומרת החברה לעבודה שלי. כל אחד יש לו איזה שונא אחר, נכון? אבל האמת לא, האויבים שלנו והשונא הכי גדול הוא היצר הרע. יצר הרע רוצה לאבד אותנו מהעולם הזה או מהעולם הבא. אז איך הוא עושה? אז הוא רוצה לשלוט במערכת הפיקוד. שאני עכשיו רוצה לתקוף מדינה. מה אני מחפש? מערכת הפיקוד. אם אני שיתקתי את מערכת הפיקוד, כל המדינה שלי, נכון? אז איפה היצר נלחם? הוא ממשיך ומבאר כי הנשק החזק ביותר של היצר שבו הוא נלחם באדם, בסתר מחשבותיו. אתם קולטים? כשאני אראה את זה בסדנאות, בעזרת השם, אני מאמין שיקחו את הסדנה הזאת. אבל אני, כי אין פה, זה מציאות, זה מוכח המציאות. שתראו איך עובד היצר הרע, זה משהו מדהים. כשאתה יודע איך לאכול את זה, יש לך הרבה כוח. אז הוא אומר, הוא ממשיך ומבאר, אז אמרנו, השתדלותו להשפיע עליו שיטיל ספק בדברים המוחזקים לו כאמת, ושיפקפק במה שברור לו. אנחנו רואים את בורא העולם במציאות, אבל לא, תמיד יש איזה משהו שמפריע. מנסה לבלבל את מוחנו בדעות כוזבות וקושיות של הבל, כדי להסיח את דעתנו מהדברים שהם לתועלתנו. הרבה פעמים אתה הולך לקניות, אבל לא תמיד בוחר את מה שרצית. תמיד אתה מוסך, תרצה או לא תרצה. אבל למה דווקא שם? למה הוא נלחם דווקא שם? אז צריך להבין שעיקר כוח הבחירה שלנו נמצא במקום שמבדיל אותנו מבעלי החיים. ומהו? הדעה והדיבור. כמו שכתוב ביצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. אנחנו נסביר השיר, אבל גם חיה נקראת נפש חיה. תורה בהמה ברמז וכו'. תוצא הארץ בהמה ברמז וכו'. אז אנחנו מה? אז אנחנו צריכים להבין שהאדם הוא החיה שבכולם. למה נתווספה בו דעה בדיבור? צריך להבין, שמעתי אחד הרבנים שאומר, וגם המסילת ישרים מביא את זה, המסילת ישרים מביא את זה, שהוא כותב שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, הוא נטלו והחזירו על כל אילני גן עדן. ואמר לו, ראה מעשיי כמה נעים ומשובחים הם. וכל מה שבראתי, בשבילך בראתי. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. תן דעתך, תן את השכל שלך, לפני שאתה מגיב. אנחנו נראה את זה עוד מעט במיוחד. לפני שאתה, אל תגיב, עדיף לא לקלקל מאשר להגיב ותקלקל. תן דעתך, לכן צריך להבין,
כי תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, במובן הזה שלנו יש השפעה. כי כשאדם מתרחק מבורו, הוא מתקלקל, הוא מקלקל כל העולם עמו. ואם הוא מתקרב לבורו ונדבק בבורו, הוא מתקן את כל העולם איתו. כלומר, לנו כצוות חינוכי, אנחנו עומדים עכשיו מול ילדה, אנחנו לא עומדים רק מול ילדה. אנחנו עומדים מול משפחה עוד מעט. והמשפחה הזאת מביאה עוד משפחה. זאת אומרת, אם אני הצלחתי לעזור לבחורה הזאת, הצלחתי דורות לעזור. כלומר, אתה חושב שאין השפעות לדיבורים שלך, כי הילד לא תמיד כלי לדבר ולהגיד לך, כי רגילים אולי בסוף שנה לכתוב איזה מכתב 2, להודות, אבל מה שהוא עבר כל התהליך, הוא לא תמיד היה לו כביכול הפעיל את הפידבק הנכון להגיד לך כמה חשוב לו. אז מאוד חשוב שאתם בתור מדריכות, בתור צוות, לבוא להגיד, תשמע, אם הצלחת בעקבות איזו שיחה שלי, אם הצלחת, אם זה עזר לך, תבוא תגיד לי. רבנים לא כל כך אוהבים את העניין הזה שבו אם תן לי ברכה, אבל הם לא באים להגיד אחרי זה, הרב, הברכה שלך הצילה אותנו. למה? אתה צריך להרגיל את הילד שייתן פידבק ולהסביר לו, תשמע, זה עוזר לי. אם אני יודע שזה עזר לך, אני אין לי כיף עוד יותר לתת לך. תגיד לי שזה עזר לך. מאוד חשוב, והנה התהליך הזה של הסדנה אמור להיות גם לבנות. אז מה שאני מדבר עם הבנות זה שייך לבנות, לעולם שלהם, והמדריכות לעולם שלה. אז אני בא בתור מגשר כזה, שיכול ככה לתת כלים לכל אחד מהצדדים, ואז לחבר ולעשות משהו מאוד מרשים. בסוף השער כותב בחובות הלבבות, תדע לך, ומה שברצוני לומר לך אודות הזהירות במחשבה ושמירת האוזן. ראוי לך שלא תתעלם מלפקח על מחשבותיך ורעיוניך ומזימות ליבך. כי רוב הטוב והרע שאינך עושה, נובע רק מהם, ותלוי באיזו מידה שהם טובים ורואים. כי רוב הטוב והרע שאינך עושה, נובע רק מהם. ותלוי באיזו מידה שהם טובים או רעים, כלומר, ההתנהגות שלך תלויה באופן שבו אתה חושב. אז אנחנו נרד לעוד עומק. בוא נבין עכשיו, אנחנו תמיד אומרים, יש לך איזה בעיה, למה אתה הולך? למי אתה הולך? ליועץ. יש יותר טוב מהחכם באדם. לפעמים לא תופסים את העניין. יש לך ספר משנה, החכם באדם, לך קבל ממנו ייעוץ. ואם הוא אומר משפט, תאמין לי, לך עליו שחור על גבי לבן. יותר מזה, והתורה הקדושה, שכאילו חותמת שהקדוש ברוך הוא עומד לתורתו, אז מה? אתה צריך לדעת, צריך, אז אנחנו נלמד מה שלא לומדים הפסיכולוגים וכל הזה, את האמת, האחלס, איפה השורש? איפה השורש של הבעיה? אז אומר שלמה המלך עליו השלום, מכל משמר נצור ליבך, כי ממנו תוצאות חיים. יותר מכל משמר, יותר מכל דבר שאתה שומר עליו, נצור ליבך. מה זה נצור ליבך? שמור על שכלך. כי ממנו תוצאות חיים, מפני שבוטלים בחייך שהם הדבר היקר ביותר. כלומר, אם אומרים לי, תשמע, הדבר הכי יקר לך בעולם, הכי חשוב לך, יכול להציע אותך בעולם הזה, בעולם הבא, זה המחשבה שלך. לא כדאי שנתחיל להשקיע בקטע הזה. כאילו, הרבה פעמים אנשים שעברו טיפול, הם מרגישים יותר טוב מאחרים שלא עברו טיפול. למה? הם עבדו על הדבר הנכון. ואז הם משתנים. אז לכן, אם הוא אומר שאנחנו צריכים לעבוד עליו, אז אנחנו צריכים לדעת איך לעבוד עליו. נשאלת השאלה, האם אני חושב טוב? המציאות היא כמו המציאות בדמיונך. תחשוב טוב, תהיה טוב, תאמין לעצמך. תחשוב טוב, תהיה טוב, אלוקים אוהב. השאלה, האם אני חושב טוב? יש לי נטייה לעשות חיובים. ככה, תחשוב טוב, תהיה טוב, אלוקים אוהב אותך. שאלה מה הנטייה שלנו? האם יש לי נטייה לחשוב חיובי או נטייה לחשוב שלילי? תכלס, שורת התחילה, נכון, תחילה אמיתית, תחילה של הרבה, אנחנו לא חושבים, נכון, אני אראה לכם את זה, איך זה, את יודעת מה? בוא ניקח דוגמה. כשאת מקפלת גיסטה, תמיד את אומרת, שאתה שימור, ילד שלי ידברים, נפלא לרקוד ולקפל, או, אוף, למה הילדה הזאת לא מונקה? זה לא, וכל זה נופל עליי, וכל זה ככה, וכל פעם את אותו דבר, אז רגע, אז מה הנטייה שלי? כשאת עושה כלים, את אומרת,
רוצה? כאילו, אין לך מחשבה ממש חיובית, כאילו, סבבה, ברוך השם. יש לי נטייה שלנו לחשוב שלילי. ומאיפה אנחנו לומדים את זה? כי יצר לב האדם רע, כדי שלא תחשוב שטבע השכל לנטות אל הטוב ושיש רק לשמור אותו, רק שלא ישתנה משהו. מביא רבנו, החובות הלבבות, פסוק זה, המלמד אותנו שאדרבה, טבע השכל לנטות אל הטוב. לכן עלינו לשמוע אותו שלא ייגרר לך נטייתו הטבעית ולעטות אותו אל הטוב. למשל אני עושה מספר תרגולים. מה אני עושה? אני אומר עכשיו, כך תרשום לעצמך פקודות מצרפות. מה שנקרא הדחת כלים, קיפול כביסה, ניקיון הבית, גם יום שישי, וכדומה. עכשיו, יש פה על הזמן. זה, אבל מה? אני יכול לראות אותי לעצמי. כי למה? אני יש לי לחשוב שלילי. אז אני תמיד אומר, לחשוב לדבר לעשות רע, לא צריך להתאמץ. כמו שכתוב, קרוץ בדרדר, כל חלקה בעולם שלא תאבד אותה, מה עם הלאה? קוצים, לא צריך להתאמץ על עוד קוצים. אותו דבר, אתה לא צריך להתאמץ לחשוב שלילי. אופה, זה בא. אבל לחשוב לדבר לעשות טוב, אתה מתאמץ. כי אין, לא לזלזל ביצרה. יצרה לא נותן ככה בחינם. זה אין, הרבה אנשים רוצים עבודה, בלי לעבוד ולקבל כסף. יצרה לא נותן בחינם. למרות שהיום, תקשורת יותר נותן בחינם, רק תיקח, אינטרנט חינם, זה חינם. כל הדברים שהחיים לא חינם. אבל דברים טובים אין חינם. אז לכן, אז מה אתה צריך לעשות עבודה? מה אתה יכול להשקיע כדי לשפר את הבעיה שלך? אז תכתוב, הרבה פעמים גם בתור מדריכה, אני הולכת להדריך. אז בואי, איך את יכולה לעורר את עצמך, יהיה לך כיף לעבוד באותו יום? אז את צריכה לכתוב, מה את צריכה לכתוב? מה תרוויחי אם תעשי א' ב' ג' ד'? איך זה יעזור, איך זה ישפיע עליך מבחינה אישית מה שתעשי? אילו מחשבות את יכולה לחשוב תוך כדי עשייה? כמו למשל, במקום לחשוב, כל הזמן הילדים עושים ככה וזה, במקום שהם ינקו, תגידי, ברוך השם, יש לי ילדים שיש לי בשבילם לעשות. ברוך השם, יש לי ידיים וזה, יש כאלה לא יכולים. ברוך השם, אני לומדת, זוקף כפופים, פוקח עברים, מתיר אסורים. אני לא באיזה בית חולים, והשם מרחם, כולם רק בריאות לכולם. אז אני יכול לאמן את עצמי לחשוב. ואז אני כותב, זה הפעולה הנפלאת. אבל דבר ראשון, כדי להכיר, לשנות, קודם כל תתחיל לזהות. אתה עכשיו, עכשיו עושה כלים, מה המחשבות שלך? תוך כדי. תזהי שיש לך נטייה. אם לא תזהי את המכשול, לא תדעי להתמודד מולו. הרבה אנשים אומרים, אני לא בא לי להפסיק להשלים. אני לא בא לי לעשות דיאטה. אני לא בא לי. אלה שאומרים ככה תמיד נופלים. אלה שאומרים, אני יודעת, זה קשה, אני צריך להתמודד, ואני צריך להילחם. אז הן מכינות אסטרטגיות מלחמה כדי להתמודד עם הבעיה עצמה. אז הן מצליחות. אז אותו דבר אני לא יכול לעבור. אז אני צריך לזהות קודם כל את הקיים. אבל אחרי זה, רק כשאני מזהה את הקיים, אני כבר מכין את עצמי אלטרנטיבה אחרת, חשיבה אחרת. זה אחד. אם אותה אחת שאורפצת כלים, היא חיה בבית שמח ותלחוץ כלים אחרת, היא חיה בכלים, לא, אתה הגדרת את זה בקיצוניות. נכון. מתכוונת להגיד שהאווירה הכללית והחינוך ואיפה שאתה מגיע, אני רוצה לספר לך משהו ממש יפה שמתקשר לזה. בשנים הראשונות שהייתי כיתה י"א וי"ב, זה היה ההתחלה שלי פה במגדלור, אז נתנו לי לרכז קייטנה. ואז לא היה סרטים חרדים בכלל, היה סרט ככה על מסך כזה, כן, אני לא כזאת זקנה, אבל בכל אופן עם גלגל. ואז באתי לאבא שלי, והיה איזשהו סרט, אני לא זוכרת משהו שלי, אמרו שצנזרו אותו. אז אני הבת של רב גרוסמן, לצורך העניין. אז באתי אליו ושאלתי אותו, מה להכניס את זה? אני בבית לא ראיתי בחיים סרט, מה הסרט? זה לא כמו היום כל ילד יודע מה זה סרט, אני באמת לא ידעתי מה זה סרט. אז שאלתי אותו אם לקחת סרט מצונזר או לא לקחת. הוא אומר, שלי, מה זה כוונה מצונזר? הלכתי, שאלתי מישהי שכבר הקרינה בבית בתי יעקב. אז היא אמרה לי שזה סרט סתמי, כביכול, כאילו אין בזה איזשהו תוכן בזה. יש איזה כמה תמונות קטנות שלא קשורות, זה לא מפריע לרצף של ההבנה, והסתירו אותם, עם לבן. והסרט נקי. כל בית יעקב מריצים את זה בכל הקייטנות. אבא שלי אמר לי, בחסידות כתוב, שהכלי שהכי צריך לשמור עליו בקדושה זה המחשבה.
באותה דקה, חלקיק שנייה, זה לא דקה, באותו של הסיבוב, שיהיה דף לבן, הילדה מבינה שהסתירו. מה הסתירו? חייב להיות שהסתירו משהו רע. ואומר, הסתברות הכי גדולה שבאותו רגע היא תחשוב משהו רע. היא כאילו תנחש מה הסתירו. אז זה הרבה יותר גרוע מאשר להשאיר את הסרט, חס ושלום שלא להשאיר, אבל אילו היא הייתה, כי אם היא הייתה רואה, יש מחשבה, ומזה זה עובר לראייה. אז הוא אומר, אתם הולכים, כמו שאתה אמרת, למה הזכרתי? זה אומר, אתם הולכים למרכז תיעוד, עושים שם את הנזק. לא בהמשך. זה הכי גרוע, בשום אופן סרט מצונזר לא להיות. זה אומר, כאילו, מה זה בחסידות? כוח המשהו. מי שלא כותב, זה כמו שאני עכשיו הולך, רוצה לבנות ארון. אני צריך כלים, אני בלי כלים, בלי מסור, בלי... אבל אתה אומנם כל היום בפעולה, ואתה מסר את המחשבות. את יודעת איך קוראים לזה? יש היה אחד שהלך ליער, והוא ראה איזה מישהו מנסר, את הזה. טוב, אחרי שעה הוא חוזר עוד פעם, הוא רואה אותו עוד ממשיך לנסר, ואז הוא מצטרך לחזור שוב דרך אותו מקום, הוא רואה אותו שוב מנסר. הוא אומר לו, תגידי, מה זה אתה? הוא אומר לו, תשמע, כמה שיותר. הוא אומר לו, השחזת את הסכין? לפעמים כמה דקות של השחזת סכין, אתה קוראת את העץ מיד, פותר את הבעיה. רק שעה, שעתיים, 3 שעות של פתרון בעיות, אתה מחסן מלא בעיות. לא, זה הכי קשה. למה? כי יצרה לא נותן דבר חיים קלים. צריך לעלות על הכתב, וזה מה שאנחנו נעשה בסדנה בעזרת השם, אני מדבר בתור הווה, כי זה מאוד חשוב, תכלס בפועל, כי בבית לא תמיד יש כוח, אז הפרקטיקום זה, אנחנו צריך להבין, עכשיו, מה ההבדל בין התנהגות אוטומטית להתנהגות מחושבת. מה זה מודעות עצמית? מודעות עצמית שאני מודע לכך למה אני עושה, בזמן שאני עושה, למה אני עושה, מה מניע אותי לעשות, והאם מה שאני עושה הוא טוב או רע. אוקיי? אם אני רוצה לשנות את הדברים, מה, לחשוב את כל זה בבת אחת? כן, אנחנו חושבים הרבה, אז בשנייה אחת אנחנו חושבים. אבל, כמובן שתמיד צריך לעשות הכנה מסוימת לקראת איזה מאורע, ופעם אחת לפעמים עדיף לכתוב כרטיסייה אחת, ואז אתה לא צריך לכתוב כל הזמן, מספיק אתה פותח אותה למקרה הספציפי הזה, ואז אתה רואה אותה. עכשיו, צריך להבין מהו ההבדל באמת להתנהגות אוטומטית להתנהגות מחושבת. עד היום מבשלת, קרה לכל אחת כאן כמובן שהיא בישלה, חיפתה את הגז, ואז היא הולכת לסדר את העניינים, קיביתי את הגז או לא קיביתי את הגז? מרים, תבדקי אם קיביתי את הגז או לא. טוב, נועלת את הבית, ממהרת לרכב, נעלתי את הבית, הרבה פעם נעלתי את הבית. טוב, אתה מגיע בבוקר, איפה הנעליים? איפה הנעליים? איפה המפתחות? איפה המשקפיים? איפה זה? אם אתה לא שם לו מקום מיוחד, אז אתה לפעמים שואל את הדברים האלה. או שיש לך נכדים, או ילדים, אז אתה יודע שמישהו שיחק ככה. אבל גם שלא שיחקו, איפה? לא קורה הרבה פעמים שאתה שואל. בן אדם עכשיו כביכול מתמודד עם סיטואציה הזאת. למה זה קורה? מעומס. אמרת משהו דבר יפה. למה? אבל מה זה העומס? בזמן שאת קיבית את הגז, כן, חשבת, אמרת, הלו, כן, את שומעת, את חייבת, את ככה, תפסיקו לריב, תפסיקו, תעשו ככה, אתה לא מרוכז לכל הדברים שאתה עושה, גם להיות מודע לזה וגם מודע לזה וגם מודע, ואז את עכשיו ממהרת לעבודה, נועלת את הדלת הבית, רצה ממהרת לעבודה. למה את שכחת? בגלל שבאותו זמן מיד, רגע, יפטרו אותי, לא יפטרו אותי, עכשיו אני מאחרת ויש זה, וזה לא טוב, ואין לי כוח לכאב ראש של המנהלת, וזה, זה לא חשב. אז אם אני רוצה באמת לזכור איפה הנחתי את הנעליים, את חוזרת מהעבודה, והדבר היחיד שאת רוצה זה לקפוץ על הספה, קפיצת ראש ולנוע. ואז את עושה את זה, אוקיי. תמיד זה יוצא? לא תמיד זה יוצא. לא, רעיון. אני סתם מנסה ככה לצייר את זה ככה. איך אני יכול לשנות את ההתנהגות הזאת? אני יכול לשנות את ההתנהגות הזאת בצורה כזאת. על ידי שאני אהיה מודע למה שאני עושה.
כשאתה חוזר מהעבודה ומוריד את הנעליים, אז מה אתה צריך להיות מודע? איך אתה מניח אותם? כשאת מקבלה את הגז, תהיי מודעת על כך שאת אותו דבר כך. לקחנו דוגמאות שבדרך כלל אנחנו עושים את זה באופן טבעי, אבל יש עוד דברים שאנחנו עושים באופן טבעי. מה? אוכלים באופן אוטומטי, נכון? אוכלים באופן אוטומטי. עכשיו קחי דוגמה אישה שמעשנת, או גבר שמעשן. הוא לוקח סיגריה, ומיד אחר כך עוד סיגריה. הוא לא שואל את עצמו רגע, שהוא לוקח את הסיגריה השנייה, אם הוא רוצה אותה, לא רוצה אותה, הוא צריך אותה, לא צריך אותה, נכון? אז אם הוא רוצה לשנות את ההרגל הזה, הוא חייב לתווך את המעשה שלו עם המוח. הוא צריך לחשוב לפני שהוא עושה. מבחינת סוף מעשה במחשבה תחילה, אז הנה מספר תרגילים. אז מה לוקחים את המחשבה שתהיה איטית? איך? לפי הגדרה שלך, אז אני צריכה שהמחשבה תהיה איטית. לא, ואני צריך להיות... אני צריך לראות מה השינויים, מה הדברים שמפריעים לי בחיים. מה אני רוצה? יש לי מטרה, אני רוצה איזה משהו לשנות. אז אם אני רוצה לשנות אותו, אז אני לא צריך להיות איתי, אני צריך להיות מודע להפעיל מחשבה לפני פעולה שאני עושה. הנה, עכשיו אנחנו רוצים להתחיל בקטע של דיאטה, אוקיי? אז מה אני צריך לעשות? לפני שאתה פותח, אתה מכיר, שאלת את עצמך את השאלות הבאות, האם אני רעב? אם אני רעב, מה הסיבה שאני רוצה לאכול? האם מה שאני רוצה לאכול להכניס לפי יועיל לי, יחזק אותי, משרת את המטרה שלי? אתה אומר, רק לחשוב על זה כבר אין חשק לאכול. נכון. אבל אני שמתי לב שאני עשיתי אומן, ברגע שאתה מתחיל לכתוב, אוטומטית אתה מפחית באוכל. מה את אומרת? זה כמו בהוצאות, כשרוצים לחנך מישהו להתחיל לשלוט על ההוצאות, הדבר הראשון תרשום. כל שקל, פתאום הוא רואה שיש המון דברים שתפסו. נכון, אז הנה, אז זה מה שאמרתי בהתחלה, הכלי חייב לעבוד על הכתב, בלי לכתוב את